שלום, כאן ליאת לב, מאמנת רוחנית בדמיון מודרך ותטא הילינג לצמיחה והעצמה נשית. מזמינה אותך יחד איתי לתרגל מדיטציה בדמיון מודרך להגדיל את האור שבך. אז קחי לך ושבילך במקום נוח ושקט, וקחי נשימה עמוקה אל חלל הבטן. החזיקי את הנשימה 3, 2, 1, ושחררי בשאיפה אחת. ושוב, קחי נשימה עמוקה לחלל הבטן, החזיקי את הנשימה 3, 2, 1, ושחררי. ושוב נשימה אחרונה עמוקה לחלל הבטן 3, 2, 1, ולשחרר. עכשיו, קחי לך נשימות קטנות ושחררי באיטיות. המשיכי להקפיד על נשימות איטיות ובקצב אחיד. קחי עוד נשימה ועוד נשימה. ובין נשימה לנשימה, האוויר נכנס לכל תא ותא בגופך. מרגע לרגע, הגוף הופך רפוי, רגוע ונינוח. הרגישי את המקום שבו את נמצאת עכשיו כאי של שלווה. מקום של מרחב בטוח שמאפשר לך התבוננות ותיקון. ומתוך זה, דמייני עצמך מהלכת בטבע. ותוך כדי הליכה עולות בך מחשבות על צמצום שאת חובה בחייך. צמצום אולי בתחום שאת לא מממשת, אולי כישרון שלך כזה שנותר בצל, אולי קושי, או אולי מקום בתוכך שהיית רוצה להגדיל בו את האור, באהבה, באימהות, בזוגיות, בעצמאות, במימוש עצמי. את פוסעת לאיתך במרחב הטבע הירוק שפרוס לפנייך. ומחשבות על האור שהיית רוצה להגדיל בחייך עוטפות אותך. פתאום למולך את רואה גרם מדרגות חצוב בסלע, והוא כמו קורא לך. את יורדת בו מדרגה ועוד מדרגה, מדרגה ועוד מדרגה, ומגיעה לשער עתיק, נכנסת בו ומוצאת את עצמך בתוך גן קסום. גן של ימי קדם. גן שבורח הפרחים נישא באוויר. את חשה בטוחה ומוגנת. מביטה סביבך. נשים שונות מקדמות את פנייך. מזמינות אותך לשבת תחת העץ העתיק. ואת מצטרפת. והן כאילו קוראות את מחשבותייך ומתחילות לספר לך סודות של אור, סודות של גדילה והתפתחות. בעודך יושבת, אישה אחת מתקרבת ומספרת לך על המסע שלה לומר את קולה. מזכירה לך את דברי האל לאברהם. כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. מזכירה לך את חשיבות קולה של האישה בבית. יזכרי ברגע כזה שקולך נשמע. ואז אישה נוספת מגיעה אלייך, מספרת לך על אור של העזה, לצאת מהתלות, לקחת את גורלה בידיה, שבמקום שנעז לדעת נגלה את הגאולה. להזכיר לך להעז, להזכיר לך להתנסות. ומתוך זה מצטרפת אליה אישה נוספת, שמשתפת אותך באור של אומץ. להיזכר במעשה אומץ אחד שלך, ולהזכיר לך שיש בך הכל. שאפשר לחשוב גם כשלא מקובל. אפשר גם לעשות דברים לא מקובלים. ואישה נוספת באה ומשתפת אותך ביכולת להביא אור למקומות העצובים והחשוכים שבתוכך.
להיזכר באירוע עצוב שצלחת אותו והתגברת עליו. באירוע ששימחת מישהו שהיה לו עצוב. ולגלות כמה כוחות נפש יש בתוכך. להבין את כוחה של חמלה. והן מספרות ואת מקשיבה. והסיפורים שלהן פוגשים את הזיכרונות שלך. מאירים מקומות של צל וצמצום בתוכך. נותנים לך השראה לדרך שתוכלי ללכת בה. לדרך הנכונה לך להגדיל את האור בחייך. קחי לך זמן לשאוב את האור הזה לתוכך, כשהוא הולך ומתעצם לאור בוהק וגדול. הזמן חולף, זמן לחזור לכאן. הנשים הללו מלוות אותך בדרכך, מספרות לך כמה סמכו בך, לוחשות לך שהן תמיד כאן עבורך להגדיל את האור. את מודה להן, נפרדת מהן, ועולה בשביל שמחזיר אותך לכאן. אור גדול עוטף אותך, אור של ריפוי. אור של חוכמה נשית, אור של עוצמה, לאט בקצב הנכון לך. קחי נשימה עמוקה ושחררי את האוויר והודיה על המתקיים בתוכך. זכרי שבכל רגע את יכולה להגדיל את האור הפנימי שלך בהיזכרות במקרים של השראה שעברת. פיקחי את עינייך באיטיות וחזרי אל חלל החדר, אל כאן ועכשיו. תודה.